هي عيلة ما خوفش بقى تفضل تمركز مع الخوف. مين هتفتيها ولا ايه؟ زين زين. سلام لكلام. اليوم نحن نمشيخ مكوت رخوف. ומה עושה התנועה טבעית במצבים כאלה. אז אני אתחיל להדגים, ואחר כך סגי, מה שאני לא סיימתי, הוא יסיים. וירביץ על כהוגן כמו שצריך. נכון? יאללה, תן לי כרגע, הוא נותן לי מכות. תעמוד באיזשהו מקום, ו... אז התנועה הטבעית, כמו שאנחנו אמרנו, מופעלת על ידי גזע הגוף, לפה ולפה. ולכן, קודם נראה אם אני בסדר, כן, אני בסדר. ולכן, כאשר אנחנו מתחילים איזשהו תרגיל, זה לא שהוא מתכנן את עצמו אליי, אלא אני צריך להתאים את עצמי למצב שאיתו. זה היה ההבדל בין הדגמה הרגילה ומה שאנחנו נעשה עכשיו. יש לי תנועות, ובכל שלב של תנועה הוא יכול לתת מכה. נגיד, תן מכה כאילו ואני הייתי פה. ויכול להיות שאני הייתי כאן. זאת אומרת, תעשה בצורה יותר ריאליסטית, כאילו, אני כבר פה. כן, פה, וכדומה. עכשיו, אני אנסה כרגע גם לחסד אותו מבחיר, דוגמה. שוב, תשימו לב, אחד, אני הייתי בפאזה הזאת של התנועה. ויכול להיות, זה זה, ויכול להיות שאני הייתי קצת יותר בסיבוב. ויכול להיות שאני הייתי בתנועה הזאת. זה פחות או יותר, ועכשיו, מה שלא סיימתי, סגי יסגר, חסל אותו. לך קרוב, לך רפוא. אתה לא צריך לפעול, זה לא המצב הנכון. אתה לא מחכה, כי אם אתה התרגלת, תן מכה, אם אתה מתרגלת לחכות, אתה תחכה במצב אמיתי, לכן. אתה מיד בא לפה. או, דוגמה, זאת אומרת, מה שעשינו, אני אעשה ליד, אחד, ולפה. זהו, אני חושב שזה מספיק להיום. תודה רבה שצפיתם בסרט. תעקבו אחרינו בפייסבוק, בטיק טוק, באינסטגרם וביוטיוב. ואם אהבתם, תשימו לנו לייקים, ותעקבו אחרינו ותעזרו לנו להפיץ את המידע החשוב הזה. תודה רבה, וניפגש בסרט הבא. וואי, איזה כוחה. דרך אגב, אני כן איפול לרצפה אם אני ממשיך ואתה זזת. תלוי. אלא אם כן אתה עצרת אותי באמצע במכות. תלוי כמה תגידו. אם אני מיומן במכה תראה כזאת. כי אני רואה כבר... אם אתה מיומן... המכה הבאה. כן. זאת אומרת, זה לא יהיה... ברחוב אתה לא נתקע בבן אדם מיומן.